נמצא אותי. התכנן שאנחנו נעשה 1 על 1. עושים אותה. עושים אותה, אתה רוצה? אתה רואה אותי? לא, אני רוצה, לא כדורגל. מה? אני רוצה. איזו חם. אין לא כדורגל. לא כדורגל סופרבול. אני סופרבול, כי זה הרבה גדולה. עברת קבוצה. טוב, על מתקפת. איפה זה ימדל בגלל? נגדך, אנחנו עושים אותם נגד השני צופים. ילד קטן, רק קטן. People don't survive. לאמיתי, אתה עומד להפסיד, לא פעם ראשונה, אתה תחזור להפסיד מהיום. אוי באמת, תרגל להפסיד. למה הוא כזה גרוע בו? הוא אמור להיות ברמה שלנו, בערך בוטים. קטנה, ילד קטנה, אחד. טוב, וואו. Smite mode engaged, I guess. תזכרו, להיות מעבולה. אנחנו רואים כאילו סרטון. כן. שימו מוכנים, יש לנו עוד זמן למשחק אחד, שימו מוכנים. תשאיר את האתגר. שמתי כבר את האתגר. איזה שם? איזה ברור הבחנת? אתה רוצה קרב האתגרים? למה? רק אומר אני לא רואים את זה. כן, מאוד שאלתי על סופטאי שעכשיו עומדים לשים הגול. סטלת סופטאי! שמו לסטלת סופטאי גול. Smite first and flame later, I guess. There's a miracle here. אוי, באמת. ממש לא. למה? Winning's my divine calling.
Who needs divine intervention? יו, וואי. Another day, another demon. לא היה לי. חברים, לא היה לי קליטה, עכשיו כבר לקליטה. מפתיח. אני יודעת שאני אתה לא אומר, זה גם בחיים. גם אלף שתיים אחד עוד פעם בבקשה. אוקיי, עוד משחק מי שבא מוסטוס אמיתי ילד הקטנה לי יותר כביל ממנה אחד יש לי סוסה עמוד רצה יאללה בוטים יואו די לא אני נצרתי אותך במה אתה נצרתי אותך חזור לא אכפת לי שפה שישחקו יאללה לא עושים את המשחק אבל שמשחק קל טוב היי תוריד אותך אני אקבל שלך That was so epic. סבבה שימי רק לפעמים אוקיי שמסיימים את המשחק הזה אנחנו צריך ללכת לחוג שלנו יופי יאללה שכחתי את הטיקסי לא מצאתי אותו בבית כאילו אז אני לא יכול לשים את הטלפון אין כיף עשיתם מוכנים? כן אתה לא שמת מוכנים אז גם אני לא שמתי מה? איך? מה? איך זה רק אני אזר? Smite first, complain later, I guess. זה לא פייר לי בחיים בכלל לא פייר לי זה לא פייר לי זה רק אני בסוער רמאות Divine effigy flows through me. I'll wing it, literally. So out of this world. הנה, אבל במילא נחרה במילא Defeat! אני עצור ואני נותנת לי לא טוב